שלום, אני רונית מרינה, אני מטפלת הוליסטית, והיום אני רוצה לעשות ביחד איתכם תרגיל סליחה. תרגיל שמאפשר לנו לשחרר כל מיני דברים שמעכבים אותנו בחיים. הרבה אנשים פונים אליהם ואומרים, תקשיבי, אני מגשים דברים, אני מאוד רוצה דברים, וזה פשוט לא קורה. הדברים איכשהו מתעכבים או מתמוססים או לא קורה. אז אחד הדברים בעצם שקוראים לנו כשאנחנו חווים חוויה מסוימת, כמו פרידה מבן זוג, פרידה מחברה, פיטורים מעבודה, או סתם איזושהי חוויה שחווינו שילד אמר לנו איזה משהו שמאוד פגע בנו, וגם אנחנו בראש מבינים שהוא לא התכוון לזה, ואולי זה רצה לעשות אחרת, וכמובן שהכל לטובה, אנחנו יודעים את זה בראש, אבל בלב עמוק, אנחנו מאוד כואבים, מאוד כועסים, וממש יש לנו הרבה סערת רגשות לא נעימים שמלווה כשאנחנו נזכרים בחוויה מסוימת או באירוע מסוים בחיים שלנו או בבן אדם מסוים. גם אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותו, יש לנו לפעמים הרבה כעסים שמצטברים על אנשים וכל מיני חוויות שאנחנו רוצים לשחרר, כי מה שקורה, כל חוויה כזאת יוצרת בינינו כבלים אנרגטיים, והכבלים האנרגטיים האלה זה עולים מאיתנו המון אנרגיה. אנחנו גם נהפכים להיות עייפים, וגם זה סוג של משקולת שתוקעת ומעכב אותנו בחיים. אז ככה בשביל להתרומם ולהתקדם קדימה ולשחרר את כל העבר, ובאמת לצוד קדימה למה שאנחנו רוצים ליצור בחיים שלנו, מאוד חשוב לסלוח. אנרגיית סליחה היא מאוד חזקה. ובשביל לאפשר לעצמנו לעשות את הסליחה הזאת, כי הסליחה בעצם קורית איתנו. לא משנה אם בן אדם אנחנו בקשר איתו, או בן אדם שניתקנו איתו קשר, ואנחנו כבר באמת לא מעוניינים שהוא יהיה בקרבתנו, אנחנו עדיין רוצים בפנים לסלוח לו על החוויה שחווינו ביחד, וזה מאוד חשוב. כי הכבלים האנרגטיים האלה זה כמו מסננת שאנחנו שופכים מים וכל המים יורדים ונעלמים, אז ככה האנרגיה הזאת בעצם, יש לנו הרבה כבלים אנרגטיים שנוצרים בני אדם, האנרגיה פשוט הזאת, זה משהו האנרגיה שזוללת אצלנו את האנרגיה שלנו, ואנחנו רוצים להיות אנרגטיים ומלאים ומלאי רצון ויכולת להגשים דברים שאנחנו רוצים. אז ככה אני אנחה אתכם לפני זה בקצרה מה אנחנו נעשה, ואחרי זה אני אנחה אתכם מה לעשות. אז קודם כל תשבו הכי בנוח, במקום שקט. ככה תאפשרו לעצמכם רבע שעה שאף אחד לא יפריע לכם. מקום שקט, רגוע, שאתם יכולים לשכב או לשבת. מקום שיחסית האור לא יפריע לכם, שבאמת תהיה הכי נינוחים והכי שלבים עם עצמכם. אתם יכולים להכניס למרחב שלכם חפצים שיעזרו לכם באמת להרגיש הכי נעים. זה יכול להיות קריסטלים שיעצימו את האנרגיה, או בכלל דברים שעושים לכם כיף ונעים בחיים, או פשוט לשבת במקום שיהיה לכם נוח. הדבר הכי חשוב שאני אגיד לפני שאני אנחה את תרגיל הסליחה, הוא באמת להתכוון לזה. באמת לתת כוונה מהלב, כי הסליחה בעצם נעשית איתכם עם עצמכם. אנחנו נזמן את הדמות שאנחנו רוצים לעבור איתה תרגיל הסליחה. אנחנו נגיד לה שאני נפגעתי ממך. אנחנו ניקח אחריות. כי להגיד, אתה פגעת בי, אתה עשית, ואתה, זה בעצם גם לא לקחת אחריות על זה שאני נפגעתי. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. יש לו את התפיסת העולם שלו, את החיים שלו, והוא רואה את העולם שלו דרך העיניים שלו. כי ככה הוא חונך, ככה זה הראייה שלו בחיים. ואנחנו רואים את זה אחרת, ואנחנו נפגעים מדברים מסוימים. וכשאנחנו נפגעים, אנחנו צריכים לקחת אחריות. כן, אני נפגעתי ממך. אני נפגעתי ממך כי לא חיבדת אותי. אני נפגעתי ממך כי דיברת אליי לא בכבוד. אני נפגעתי ממך כי לקחת לי. כל הדברים שבעצם נפגענו על כל החוויות, כי לא התייחסת אליי, או כי אני השקעתי בך ואתה לא היית שם בשבילי, או הייתי צריכה אותך. כל דבר שעולה לכם, אנחנו תכף נציף בשביל לעבור את הריפוי הזה, ואחר כך נשלח אנרגיית ריפוי. אבל הדבר הכי חשוב באמת, זה להסתכל בעיניים של אני לוקחת אחריות ואני נפגעתי. אז דבר ראשון אני ככה
אני אנחה אתכם במדיטציה שאנחנו נתחבר לאנרגיה, ואנחנו נרגיש הכי נינוחים והכי שלווים, ונטמיע בתהליך הזה ביטחון, ואחר כך אנחנו נבקש מהדמות שאנחנו רוצים לעבור את התהליך הסליחה, להופיע מולנו, אנחנו ממש נדמיין אותו, הוא עומד מולנו, ואנחנו נדבר אליו. אנחנו נגיד לו, אני נפגעתי ממך כי עשית לי ככה וככה. אני נפגעתי ממך כי עשית לי ככה וככה. עכשיו, יש מי שבאמת רוצה, ואפשר לעשות את התהליך הזה בעיניים עצומות, ולדבר עם הבן אדם הזה, או שאחר כך אנחנו מזמנים את הדמות הזאת. כשאנחנו רוצים לדבר איתה, אנחנו יכולים לקחת גם עט ודף, ופשוט לכתוב, אני נפגעתי מככה וככה. כי בתהליך כתיבה נוצרת אנרגיה קצת אחרת. אנחנו יותר ממוקדים, אנחנו מוצאים את זה החוץ בדרך אחרת. כל אחד יעשה את זה בדרך שנוחה לו, ומה שמרגיש לו, וכמובן אפשר לעשות גם וגם, פעם ככה ופעם ככה, ולראות מה יותר מתאים לכם. אפשר לעשות את זה מול כל בן אדם בנפרד. אני מאוד ממליצה לעשות תהליך הזה פעם בכמה זמן, כי תמיד יש לנו כעסים קטנים שאנחנו לא תמיד מדברים, או גם אמרנו, עדיין הכעס נשאר בפנים, ורצוי מאוד לשחרר אותו, כי זה כמו שאמרתי, כמו משקולת שמכבידה עלינו. אז שבו הכי בנוח, ותעצמו את העיניים, וקחו כמה נשימות, ותוציאו את האוויר. כל נשיפה, תמלאו את ההיראות שלכם באוויר, ועם כל נשיפה, תוציאו את כל מה שמוכן כרגע להשתחרר. תדמיינו איך אנרגיה יפהפייה עולה מתוך מעמקי כדור הארץ, ועולה מעלה מעלה. נכנסת לכפות הרגליים שלנו, ברכות ובעדינות, ממשיכה לעלות מעלה מעלה, דרך הברכיים ודרך האגן, ממלאה את כל הגוף שלנו, ודרך חלל הבטן, ודרך הריאות, ודרך הכתפיים, ויוצאת מתוך קודקוד הראש. האור יפה יפה הזה יוצר סביבנו בועה, שבו אנחנו מרגישים הכי בטוחים, והכי מוגנים, והכי נינוחים, ובתוך הבועה הזאת אנחנו מתחילים לעלות מעלה. מעל הבית הזה, מעל העצים, מעל הירח, ומעל הכוכבים. ממשיכים לעלות מעלה מעלה, ועולים מעלה, ואנחנו רואים שכבות אור בוהקות, ושכבות אור כאות, וחוצים גם אותם, ממשיכים לעלות מעלה מעלה. והכי למעלה אנחנו רואים אור לבן מנצנץ בצבע דמוי פנינה. תגיעו עם בועה שלכם, תתקרבו לאור הזה, תיכנסו עם הבועה שלכם לתוך האור. הגענו לאנרגיית הבריאה. פה אנחנו מרגישות, פה אנחנו מרגישים הכי מוגנים והכי בטוחים. פה מתגשמות כל משאלות ליבנו. תיקחו כמה נשימות, תנו לבועה סביבכם להתמוסס. תכניסו את האנרגיה הזאת דרך הריאות שלכם, ותראו איך כל הגוף שלכם מתמלא באנרגיה יפהפייה. לבן, בוהק בצבע דמוי פנינה, מנצנץ. תראו גם מבחוץ וגם מבפנים. תמשיכו לנשום. תנו לכל מה שמוכן כרגע להשתחרר ולקבל ריפוי, שיקבל את הריפוי שלו. תמשיכו לנשום. תנו האנרגיה הזאת לעטוף אתכם כמו שמיכה. תרגישו בטוחים ומוגנים, שמותר לכם לסלוח. שמותר לכם לשחרר את כל מה שאינו מטיב אתכם כרגע. אם אתם מוכנים לדעת שזה מותר ובטוח עבורכם לסלוח, תרגישו עם הלב. תגידו כן עם הלב או בקול רם, והידע זה ירד אליכם. אני מזמינה אתכם לדמיין, לראות את הדמות שאתם רוצים לעשות מולה תרגיל סליחה. אני שולחת לכם מלא אהבה, ועוטף אתכם באהבה,
שתעזור לכם לעבור את התהליך הזה בקלות. תראו את הבן אדם הזה. תגידו לו. תחייכו אליו. ותגידו לו. כל מה שאתם רוצים, זה יכול להיות בקול רם, או זה יכול להיות בלב. ממש תראו. אני נפגעתי ממך כי עשית ככה וככה. אני נפגעתי ממך כי לא ראית אותי. אני נפגעתי ממך כל דבר שעולה לכם. באמת, תרגישו חופשים לשחרר. זה אנרגיה שמוכנה להשתחרר כרגע. כל אנרגיה שתשתחרר כרגע, אנחנו נשחרר אותה ונמלא אותה אחר כך באהבה, בעוצמה, באנרגיה טובה שתעצים אתכם. קחו לכם כמה דקות וככה באמת תאפשרו לעצמכם לראות בעבר קרוב, בעבר רחוק. באמת, תקשיבו ללב שלכם, תקשיבו לגוף שלכם. איזה רגשות עולים לכם? אני מרגישה ככה וככה, אני נפגעתי ממך כי ככה וככה. באמת, תנו לחוויות לצוף, תנו לדברים להשתחרר. תמשיכו לנשום. אחרי שאתם מסיימים להגיד את כל מה שעולה לכם, אני מזמינה אתכם להסתכל על האדם הזה בעיניים ולהגיד לו, אני סולחת לך 3 פעמים. אני סולחת לך. אני סולחת לך. הוא סולח לך. אני סולחת לך. תראו, אם האדם הזה עושה לכם שלום, או מסתובב והולך, זה אומר שהאנרגיה הזאת השתחררה וסלחתם לו. ואם עדיין הוא עומד ולא סיים את השיעור מולכם, אני מזמינה אתכם לראות מה הדברים הטובים שיצאו מהחוויה הזאת שאתם ככה מרגישים שנפגעתם ממנו. אולי זה עשה אתכם חזקים יותר, אולי למדתם להיות עצמאים יותר, אולי התחלתם ככה לערער עם עצמכם מה אני באמת רוצה, מה אני באמת רוצה, והגעתם לתובנות מסוימות ובחרתם בדרך אחרת. אולי זאת המוטיבציה שלכם לכל מיני הצלחות בחיים שלכם. כל פעם שאתם מצליחים אתם אומרים, אני רוצה להראות לך, אני רוצה להוכיח לך שהנה, אני כזה טוב, אני כזה מוצלח. אז בואו באמת תראו מה הדברים הטובים שיוצאים לכם במידה והדמות עדיין עומדת מולכם. תעלו את זה. ועכשיו בואו נבקש מהבורא להשאיר את כל הדברים האלה שלמדנו, את כל היכולות האלה, את כל המעלות האלה, את כל הדברים הטובים האלה, מבלי החוויה הזאת. תראו איך האנרגיה נהיית כלילה יותר. אני סולחת לך. איך אנרגיה סליחה ומלאה אתכם. איך הדמות הזאת מסתובבת, היא יכולה לבוא לחבק אתכם ולהסתובב וללכת, או פשוט להופף לכם בשלום וללכת. תאפשרו לדברים לצוף, תאפשרו להם לשחרר. אני מבקשת מאנרגיית הבריאה לשלוח ריפוי לכל מה שעלה פה.
לשחרר את כל האנרגיה שמוכנה להשתחרר כרגע, שאינה מטיבה איתכם. ולהחליף אותה באנרגיה של אהבה, ללא תנאי, של ביטחון, באנרגיה של סליחה. אני רוצה שתדמיינו איזה קשר אתם רוצים באדם הזה. אם האדם הזה עדיין בקשר איתכם. איזה יחסים אתם רוצים איתו כרגע? של תקשורת טובה, של אהבה, של קבלה הדדית, של כבוד הדדי. תדמיינו אתכם בקשר הזה, בשיחה הנעימה הזאת, בזה שאתם יכולים לשתף אחד את השני. או כל קשר אחר. אם האדם הזה כבר לא בחיים, אז תדמיינו את החיים שלכם. איך אתם בחמלה, באהבה כלפי האדם הזה, בזיכרון נמצאים איתו. תאפשרו לעצמכם ליצור את החיים שאתם רוצים, בדיוק את החיים האלה. ליצור את המציאות בדיוק כמו שאתם רוצים בחיים. אני מבקש מהבורא שיצור את מה שביקשנו שיהיה בחיים שלנו. תדמיינו לי פרטי פרטי איך אתם מרגישים. כל שישנו, אז אני מבקש ליצור את המציאות בחיים שלי כעת. זה קיים כאן ועכשיו. לאט לאט תמשיכו לנשום. לאט לאט אני מזמינה אתכם לפתוח את העיניים. להזיז קצת את הכתפיים, להזיז קצת את הידיים, את הרגליים, לנשום. אני מזכירה לכם, כל דבר יישאר בחיים שלנו. אנחנו בעצם שיוצרים את המציאות שלנו, וככל שנשחרר את האנרגיה שמעכבת אותנו, יהיה לנו הרבה הרבה יותר קל ליצור את המציאות שלנו. את המציאות בדיוק כמו שאנחנו רוצים. אז תודה שהייתם איתי, אני רונית מרינה, וניפגש במדיטציות הבאות. ביי!